רעש. רוגז עמולה, הדלת נעולה, הברווז בקוקו, היום נורא, אין אפשר להתפוצץ, נותנים לי להתרחץ, ורוצה אדון צפרדע, וחיה אני יודע, יש לי בברז מים, אלוקים שבשמיים, את ראשו הוציא עצה, בקשר ומבצע, באמת מה קרה, אני גלרה, התענין באמבה, כל היום לא אכפת. כל הכבוד. ועוד יש, עליו נתן פותח, מקלחת לסיבור, באים להתקלח, ברווז וגם ברבור, תשכין הבמה, בבור כל כך, עולה את השמה, שנוצלת, וזך. קל לי הגייט. מה טוב? נתקל בזרע מנתז, והברבור שמח, הברווז.